חלוטין. אולי היסטריה. השבוע נערכה בחסידות בסדיגורה, בבני ברק. חסידות בני ברק היא די גדולה ומוכרת, חגיגה יוצאת דופן. ובניגוד לנושאים רבים עליהם אנחנו מדברים, לא צריך להרחיב בהסברים כדי להבין מה היה מוזר בה. אנחנו מדברים על חתונת ענק בנוסח חסידי, שנערכה בחסידות סדיגורה ברשות האדמור שליטה, אבל התקיימה למרבה הפלא ללא חתן וכלה. הזוג שחגג את נישואיו באותו ערב עשה את זה בכלל בארצות הברית עם חוג חסידי מצומצם. על הסיפור הזה, וכדי להבין מה עומד מאחוריו, אנחנו נרצה לדבר עם אורי בלוי, שאתה בוודאי, אנחנו זוכים משבוע שעבר, מבין קצת בחצרות החסידים יותר טוב ממני בכל אופן. אני מאמין שגם משאר חברי הפאנל פה. מה היה שם? קודם כל, אפשר במסגרת התפקיד שלי להתייחס גם למה שהוא אמר, מה שבנצי אמר? אפשר להתייחס. אני, בין יתר התפקידים שלי, גם גבאי של בית כנסת כלל חסידי. זה אומר, בית כנסת שמאחד את כלל החסידויות. ואני שמח לבשר לך שיש אצלנו בבית כנסת את כל המקצועות האפשריים. מעבודת כפיים, קבלנים, אנשי הייטק מאוד בכירים, מנהלים, הכל. השילוב באמת מאוד מאוד מתקדם. אם בעבר היינו יודעים, לתאים הולכים לרמה כזאת, חסידים לרמה אחרת, הם מנהלים מקולות והם בהייטק, זה מאוד מאוד השתנה. זו כבר בשורה טובה, ועכשיו לנושא שלנו. חתונה ללא חתן, חתונה ללא כלה, חתונה ללא חתן וכלה, מה קרה שם? כן, החתונה הייתה עם חתן וכלה, רק מה? היא התקיימה בארצות הברית. כולם בוודאי שמעו, ומי שלא שמע, על מה שקרה בחסידות סדיגורה. לפני שנתיים, קצת פחות, נפטר האדמור מסדיגורה. סדיגורה זו חסידות... אנחנו יכולים רק לראות באמת את החתונה ללא חתן על המסך, רואים את האדמור הצעיר מסדיגורה יושב, איפה שאמור בעצם לשבת החתן, כשכמו שאמרנו קודם לכן, החתן בכלל נמצא בארצות הברית. נכון. נכון, חסידות סדיגורה היא מהחסידויות הוותיקות והחשובות ביותר שישנם בעולם החסידי. היא שושלת מפוארת שמגיעה מרבי ישראל מרוז'ין, שהתנהג במלכות ואצילות, נמשכת ממש דור אחר דור עד ימינו אנו, ממש בן אחר בן. ולפני שנתיים בערך, האדמור מסדיגורה נפטר לאחר מחלה ממושכת בגיל... רק שנייה, אני קוטע אותך, שנמצא איתנו על קו הטלפון. נתי לנגרמן, שליח חדשות 14 לטורקיה. אתה איתנו? כן, קובי, ממש בשעה הזו מתרחשת השרה מפוצות אצל שר החוץ הישראלי יאיר לפיד ושר החוץ הטורקי מאבלוט צ'אבוטולו. השרה הזו כמובן מגיעה במהלך הביקור של לפיד בטורקיה, הוא כעת נמצא באווירה אנקרה, כשכל הביקור הזה מגיע גם על רקע הניסיונות האיראנים לפגוע בישראלים, כשהדגש... אבל דבר שפורסם היום בתקשורת הטורקית על אותו ניסיון פיגוע מיום שישי האחרון, אבל גם על ניסיון לחזק את הקשרים בין שתי המדינות. אנחנו זוכרים שצ'אבוטולו ביקר בארץ לפני מספר שבועות, ובעשרות כבר צ'אבוטולו נאם וכבר נשא את דבריו. קודם כל הוא אמר שהוא לא יאפשר לאף מדינה זרה, כמובן מתכוון לאיראן, לבצע פיגוע בשטח הריבוני של טורקיה. הוא חיזק את שיתוף הפעולה הטורקי-ישראלי סביב סיכול הפיגועים הללו. הוא אמר שהשיתוף פעולה טוב ומצלח, כפי שגם ראינו וכפי שגם הפיגועים אכן סוכלו. בסופו של דבר הוא התייחס גם לשורה של נושאים כלכליים רלוונטיים וגם לסוגיה הישראלית הפלסטינית. כאן הוא אמר דברים זהירים יותר מאשר הוא אמר כשהוא הגיע לבקר בישראל. אז הוא ממש עכשיו נושא דברים שר החוץ יאיר לפיד. את ראש הממשלה נכנס, כמובן, כן, נתי לנגרמן, תודה רבה, אנחנו נשוב אליך בהמשך, תודה. ונחזור לסיפור הדרמטי גם כן, שהתרחש כאן בישראל ולא בטורקיה הרחוקה. כן, אז בערך לפני שנתיים נפטר האדמור מסדיגורה, אחרי מחלה ממושכת בגיל יחסית צעיר, ומשאיר צוואה שמותירה את העולם החסידי כולו בהלם מוחלט. הוא בעצם בוחר למנות את הבן הצעיר שלו, בן סך הכל אברך בן 24, ממש, ממש צעיר, גם במושגים חסידיים ואדמוריים, לממשיך החסידות. הוא מעניק לו את הבניינים של החסידות, את המוסדות של החסידות, ובעצם את ההנהגה. ובתווך יש עוד בנים בוגרים ממנו, אפילו בהרבה שנים, שהיו מעורים ככה היטב ועמוק בחסידות, וכביכול האדמור מדלג עליהם. העולם החסידי מוכה בהלם, אבל צוואה היא צוואה, וכמובן הרבה דיונים בבתי דין וכולו.
ובסוף האדמור נוטה לידיו את הנהגת החסידות. בהתחלה אנשים ככה פותחים עיניים, מה האדמור צעיר, מה, לא מוכר כל כך, אבל למרבה הפלא, חסידות סדיגורה נוסעת על המסלול ומתפתחת. שאני מאמין שרוב החסידים יותר גדולים מהאדמור. בגיל. זה לא יותר גדולים, יותר בוגרים. אמרתי בגיל. בגיל, נכון. אבל כבר דיברנו שבוע שעבר כשדיברנו על קרלין, זה לא הגיל, זה התרגיל. זה העניין, האדמור זה אדמור, יש לו את הכוחות שלו, יש את האמונה בו, אז הגיל הוא לא כל כך משנה. ברגע שהוא נכנס לתפקיד והוא עושה את התפקיד כמו שצריך, אז החסידים אוטומטית מאמינים בו, כפי שניתן לראות, אנשים עם זקנים לבנים, אנשים מכובדים, ביניהם אנשים שאני מכיר, אנשים בתפקידים מאוד מאוד בכירים, גם תפקידים תורניים, גם תפקידים כלליים, אנשים מאוד מכובדים שנועים אחרי האדמור. גם האמא לקחה שם צד. האמא לקחה צד והלכה דווקא עם האח הבוגר, שהוא גר בירושלים. הוא לקח את בית הכנסת של החסידות בירושלים ופתח גם חסידות, אמנם הרבה יותר קטנה במספרית, אבל גם נהיה אדמור. כרגע יש לנו מה שקורה, שיש לנו שני אדמורים מסדיגורה, האדמור מירושלים והאדמור מבני ברק המרכזי, ועוד אח אדמור בלונדון, שגם נהיה אדמור, גם שם הייתה קהילה של החסידות, גם הוא נהיה שם אדמור. כשהאח שהוא אדמור בלונדון, איפה הוא ממוקם בסקאלה המשפחתית? הוא בקשר עם שני האחים? איפשהו באמצע, איפשהו באמצע. ומה שקורה, שהאח הצעיר בעצם די מנתק קשרים עם האמא, האמא מנתקת קשרים עם האח הצעיר, זה שבעצם הוכתר בצבא לאדמור, היא לא מקבלת את, את הצבא, מסיבותיה שלה, אנחנו לא נכנסים לזה. וכעת האח הכי צעיר מתחתן, שמעון, שהוא אח הקטן במשפחה, ניסה בשעה טובה ומוצלחת. האח הצעיר מנוע מלהגיע לחתונה. הוא לא בכל העסק, מי שנוטל את המושכות לידיים הוא כמובן האח הבוגר יותר מירושלים, שהוא האדמו"ר מירושלים, הוא נוטל לעצמו את כל העניין של החתונה. והחתונה מתקיים בארצות הברית, כי הקלה מארצות הברית, האח הצעיר נשאר כאן. מה עושים החסידים? גם במצב כזה, כמו שמלמד אותנו בעל שם טוב ותורת החסידות, איפה שאתה נמצא, אתה שמח, זה לא משנה איפה שמו אותך, והם מחליטים לחגוג חתונה לכל דבר, בלי חתן ובלי קלה. מה שנקרא מרחוק מקום וקירוב הלב. עושים בעצם את החתונה לכבודו של האדמור. לכבודו של האדמור הקודם, שזה הבן שלו שמתחתן. שמחה של החסידות, בלי קשר למרחק גיאוגרפי או לנתונים פיזיים. פשוט כל החסידים מאותרים בשטריימל, שזה הכובע השבתי של אבא השבתי של החסידים, בגדי שבת, מגיעים למרכז החסידות ברחוב גוטמחה בבני ברק, תזמורת, מקהלה של החסידות, בעצם כמו כל אירוע חסידי משמח, כולם מגיעים סעודה טובה וריקודים, ריקודים שמחים, חתן, קלה, זה פחות חשוב. העיקר השמחה האמיתית ששמחים בשמחה של האדמור הקודם שבעצם הבן שלו מתחתן. יש לזה תקדים בחסידות? אנחנו יודעים היום מאוד... באמת הייתה השאלה הבאה שלי, יש תקדים לדבר כזה? כן. היום מאוד קל לנסוע, אנחנו יודעים, טיסות ונסיעות, מאוד מאוד קלות. פעם, כשאדמור היה גר במקום מסוים, אז כולם אמנם היו עושים מאמצים כמה שיותר להגיע לאדמור, אבל בכל אופן נסיעות של שבועות ולפעמים גם חודשים, ולא תמיד אפשר להיות עם האדמור ביחד, גם אם מאוד רוצים. אז היה מאוד מקובל באוקראינה, ברוסיה, ברומניה, האדמור מחתן, מי שיכול מתאמץ ועושה הכל בשביל להיות נוכח, אבל מי שלא, בכל בתי כנסת השטיבלחים של החסידים, עושים סעודה, כולם רוקדים ושמחים עם האדמור, כי האדמור מחתן. דוגמה מאוד בולטת לאחת הדמויות המוכרות ביותר בעולם היהודי, הרבי מחב"ד. הרבי והרבנית נישאים בוורשה בשנת 29, וההורים של הרבי גרים אז באוקראינה, בדניפרו, שם האבא של הרבי הוא רב, הרב לוי יצחק וחנה שניאורסון. הם לא יכולים להשתתף בחתונה, הם לא יכולים לעבור את הגבול, לחצות את הגבול מאוקראינה לפולין. הם מנועים גם בגלל שהקומוניסטים שמים עליהם ככה שמירה ומהודקת וקפדנית, כי הם מפיצים יהדות. ומה שקורה, הם פשוט חוגגים את החתונה של הרבי, של הבן שלהם, הרבי
בעיירה שלהם, מפנים חדר גדול, וכל החברים והחסידים מגיעים לשם, מתרכזים, כמובן חבד, אז שותים הרבה משקה, חוגגים כל הלילה, בלי חתן ובלי כלה. ואימו של הרבי הרבנית חנה שניאורסון כותבת על זה אחרי עשרות שנים, שזה הזיכרון הכי חזק אולי שיש להם בחיים. עצב מצד אחד שהיא לא בחתונה של הבן שלה, מצד שני חתונה מאוד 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 שמחה, אז תקדים בהחלט יש. וזה אולי הסוד של החסידות, שפיזי, גיאוגרפי, נתונים, איפה ששמים אותך, תקלוט את המצב, אתה כאן, כבר תשמח עם מה שיש, והעיקר זה בלב. רק שפה הנסיבות שונות. מה? רק שפה הנסיבות שונות. פה הנסיבות באמת כואבות יותר, אבל עדיין השמחה זה. אורי בלוי מרתק כמו תמיד. תודה רבה לך, תודה רבה גם לך, בנצי שוורצה.